ידידיה, דפנה, צוריך, שליח בדטרויט, שליחות בני עקיבא באוסלו, חדברה, זיש ריברדל, מיכל, נורית, אוקלנד, ניוזילנד, שליחי בני עקיבא צרפת, צ'וס, בני עקיבא, הלסינקי, אנחנו ממלמה בשוודיה, ארצות הברית, ניו ג'רזי, היי, אנחנו שליחים בווינה, בון ג'ורנו. שהביאה ברכה לעם היהודי ולמדינת ישראל. ועל כך תדורכו. בתנועת בני עקיבא העולמית זכויות רבות. קודם כל העמקת הזהות היהודית של רבים מיהודי התפוצות, ושנית חיבור הקהילות היהודיות עם מדינת ישראל. בברכת קדימה בני עקיבא, הידד במעלה. שאו ברכה.